בואו מכאן נעבור לטקס החילופים שנערך השבוע בלב עזה, כאשר מח"ט 401 אלוף משנה בני אהרון נשא כמה דברים בהודעה לא פחות מלאשר לחיילים, אלא גם למשפחה שלו, למשפחה התומכת שמחזקת אותו לא מעט כבר, תקופה כל כך ארוכה, ובעיקר מאז השבעה באוקטובר. תראה. לבנים גיבורי העל שלי, ימזי ותום המתוקים, שהחזיקו מעמד חודשים ארוכים כשאבא במלחמה, אתם התזכורת עבורי לתמימותה של הילדות ואת החובה שלנו לשמור על מדינת ישראל למען עתיד ילדינו. אני אוהב אתכם ומתגעגע לצהולים ולמשחקים שלנו ביחד. ועם אשתי האהובה, לחברה הכי טובה שלי, לא שאני רגיל להתקן אותה מיד בכל רגע עצוב ושמח בחיי היום-יום השגרתיים. האנרגיות ששלחת לי הגיעו לכל מקום בעזה. הרגשתי אותה איתי בכל תחושה ומחשבה, מחזקת, בונה אותי ואת האמונה שלי בעצמי בכל המקווה שלי. תודה על ההודעות בכל לילה, על הגיבוי בכל דבר בבית, המשחוקים האינסופיים של אוכל בעזה. לחיתי בך, מתרגש לחזור אלייך הביתה. את הגיבורה שלי, שברת מחדש יציאה, אהבה שלי בבית. וואו, איזה מילים. אנחנו רואים פה את ה... ככה מדברים על דוד המלך, דרך אגב. מצד אחד, כשהוא יוצא למלחמה, יוצא בגבורה אדירה, מחסל את האויב, אבל בפנים, הנפש עדינה, רגישה, יכול גם להזיל דמעה. אלה הלוחמים שלנו, אלה לוחמי ישראל, זה מדהים. אלה לוחמי צבא הגנה לישראל, ולרגע אי אפשר בכלל להשוות אותם ל... אני לא יודע איך להגדיר אותם, לוחמים שם, מפלצות בדיוק, מהצד השני, וכמו שאמרת, נפש עדינה. למרות לוחם, מפקד חטיבה 401, ולמרות הכל, מזיל דמעות, כמו מדבר על הילדים ועל אשתו. אנחנו מצדיעים לכל המשפחה הנפלאה הזאת. בהצלחה רבה, הוא יוצא ללימודים, ויחזור בעזרת השם כאוגדונר, להוביל את מלחמות ישראל, למגר את הרוע שמסביבנו. אלוף העולם פשוט, הצלחה ענקית.